ערב טוב לכולם, אנחנו ממשיכים בעזרת השם הלכות בדיקת החמץ, the procedure following the search of the חמץ. אנחנו רוצים להגיד ברוכים הבאים לאלוף במילואים, יצחק מרדכי, ידידנו ורענו משכבר הימים, ברוכים הבאים, יצחק וסיעתו, חברו, כל מי שהגיע, ברוכים תהיו בצל קורתנו. אנחנו בהלכה ג', אחר הבדיקה יבטל את החמץ ויפקירנו. יאמר, כל חמירה דאיקה ברשותי, דלא חזיתה ודלא ביארתה, לבטל ולהווה כעפרה דרה. יש נוסח שאומרים בסידור, צריך לזכור לומר אותו שלוש פעמים. After completing the search, one must declare bitul hametz and make it hefker. The text of the declaration is, any leavened food or leavening in my possession that have not seen and not destroyed is hereby considered null and like the dust on the ground. מה קורה אם בן אדם לא מבין את השפה? הוא קורא עכשיו ארמית. כל חמירה, הוא לא מבין מה שהוא אומר. יש אחד דובר אנגלית, או צרפתית, או רוסית, או כל שפה אחרת. הוא קורא את העברית, לקרוא הוא יודע, אבל הוא לא מבין. איך אתה יכול לצאת ידי חובה לבטל חמץ שאתה לא מבין מה שאתה אומר? אז ההלכה אומרת כך. צריך לומר את הביטול, אנחנו מדברים על יום חמישי, לא הזה, הבא, שעושים בערב, פה בדלה זה אחרי 8:30 בלילה, ביטול חמץ, זה אחרי צאת הכוכבים. שבועיים. לא אמרתי, לא, זה... צריך לומר הביטול בשפה המובנת לו, כדי שיבין שעיקר כוונתו לבטל החמץ, עד שיהיה בעיניו כדבר שאינו חשוב כלום, וכדבר בטל לגמרי. אבל אם אומר ביטול בלשון הקודש, או בארמית, והוא לא מבין את מה שהוא מבטל את החמץ, אלא חושב שהוא אומר... איזושהי תפילה או תחינה או בקשה בעלמה, לא יצא ידי חובת הביטול. וצריך לחזור ולבטל בשפה הלועזית, השפה הידועה לו. אז הוא אומר, רגע, אבל אני אמרתי את זה בלשון הקודש, קראתי בעברית, מהסידור. לא מועיל, חייב לומר בשפה שאתה מבין, כי אתה בא לבטל חמץ. איך אתה חותם על הסכם? אדם הולך, יש לו הסכם קניית חנות, דירה, בית, אוטו, לא משנה. הוא חותם. אחר כך אגיד, אני לא ידעתי, אז למה חתמת? צריך לברך את השפה. מה אתה חותם? בעברית? בתהילים, כן. אוקיי, אז אדם צריך ללמוד. מה הוא אומר? מה המילים שהוא אומר? זה ודאי. אנחנו הרבה אנשים בתפילה לא יודעים מה שהם, לא מבינים מה שהם מתפעלים שנים. לכן, דאגנו להביא את אחד הסידורים היום המומלצים ביותר בארץ, כוונת הלב, שיש לך ביאור, מילים קשות מבארות לך. יש היום הרבה ספרי תהילים עם ביאור מילים. אתה מבין, אנשים קוראים וקוראים ולא יודעים מה שהם אומרים. אז זה נקודה חשובה שחיים הציע. באמת, אדם צריך לשים לב מה שהוא אומר, אחרת אתה לא יוצא ידי חובה. זו באמת בעיה. So, the halacha says that this declaration must be made in a language that one understands. So, that the person means what he says to nullify the chametz and to consider it worthless. If someone reads the text in Aramaic or Hebrew and does not understand the significance of the words to nullify the chametz, and he thinks that this is some type of prayer, he does not fulfill the mitzvah of bitul chametz, even if he recites it in Hebrew. It does not come if it doesn't count if he does not understand the words. He must declare it again in a language that he understands. So you see from here how important it is to do in the language you understand, and you know what you know. And in general, when you pray, use a sidur that you understand. There is only one line. In the whole tefillah, you say it in Ivrit, which is, what is it? Shema Yisrael. Shema Yisrael, Hashem Elokeinu, Hashem Echad. Even if you speak, I don't know, Russian or Arabic, it doesn't matter. This line you say in Ivrit. The rest you may say in any language you want. עד כאן.